בוקר טוב חברים יקרים ואהובים, אמונה ברגע ליום שלב שען ורגוע. עכשיו אנחנו במונסי, בדרך לניו יורק, היינו במטוס, נכנסתי לקוקפיט, יתנו לי להיכנס. שאלתי את הטייס, איך אתה מסביר את זה? שכשאנשים נכנסים למטוס לא שואלים מי הטייס, מי הטייס משנה, מה קורה, מי, כמה זמן הוא עובר הכשרה בצהל. פשוט מאוד נכנסים ישנים וקמים במדינה אחרת. לעומת זאת, כשאדם עושה ניתוח, או שום בדיקה רפואית, בודק מי המנתח, האם אפשר ניתוח פרטי דרך הקופה, הוא בודק לגמרי מי הולך לגרור לו בגוף. ושאלת השאלה, כשבן אדם נכנס למטוס, זה הרבה יותר מסוכן מניתוח, כי המטוס יכול להתרסק את הבידיים של הטייס באינדונזיה, עכשיו שתי טייסים נרדמו, גם הטייס וגם הטייס משנה, וחצי שעה קוראים להם מהקשר, תתעוררו, וכמעט המטוס נכנס לנתיבי האוויר שלא היו שלו, יכלה לתאונה, שאין דרך אחורה. הטייס אמר לי, תקשיב, אני באמת לא יודע מה התשובה. אמרתי לו, הטייס, לעומת המנתח, הוא נמצא במטוס. אם המטוס נופל, גם הטייס מת. המנתח יכול לתת חתיכה וללכת הביתה עם אשתו ביחד לאכול סושי. ולכן, אנשים סומכים על הטייס. מה המסר שלנו, רבי רבותיי? כתוב, אמו אנוכי בצרה. למה כתוב אמו אנוכי בצרה? למה כתוב בכל צרתם לא צר? הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני איתך. אני לא מנתח שנותן מכה והולך הביתה. אני בתוך המטוס, אם יש טלטלות, אם יש כיס אוויר, אני שולט במטוס במאת האחוזים. אני יודע מה נכון בשבילך ומה לא נכון בשבילך. ואם חס היום תיפגע, אני גם נפגע. אז אל תחשוד בשביל נפגע בך. אנחנו צריכים לסמוך על בורא עולם, כגמול עלי אמו, כמו רעי נפשי. איזה כיף זה, איזה שלווה. יהיה רצון שנזכה ליום שלב, שענן ורגוע, במילוי כל המשאלות. אמן כן יהיה רצון.